שלא תבינו לא נכון. יושבים פה מומחים, אני רואה, חלקם אני מכיר, אני בטוח שיש פה עוד מומחים. כולנו ביחד, כולנו זה מסלול אחד. אין לנו לאן ללכת אחרי שאנחנו מתמחים. אתה הולך ונהיה מומחה. המאבק הוא מאבק של כל הרופאים. זה מה שאנחנו צריכים לעשות עכשיו. לכנס מאחורינו את כל הרופאים, להיות כאחד, ממש כאחד, ולהסביר מה אנחנו צריכים ורוצים. אנחנו לא צריכים להתבייש בזה. אנשים פה מה שהם עושים ביום יום זה מצילים חיים. אנשים פה מה שהם עושים ביום יום זה מקצרים כאב, מחזירים אנשים ללכת, מטפלים להם בכוויות, מחזירים מאור עיניים לאנשים. אנחנו לא סתם עבודה. זה הדבר שאנחנו הכי אוהבים לעשות, ואנחנו עושים את זה בכיף. גם מומחים עובדים בלילה, לא רק מתמחים, כי אתם מתקשרים אליהם ומתייעצים איתם, וככה אנחנו נהיה. אנחנו רוצים שיעלו לנו את המשכורת למשכורת מכובדת, שלא נצטרך לרוץ החוצה ולעשות את כל הדברים האלה שהיום עושים. ובהסכם של עכשיו, שהוא הסכם של איש שחיקה, איש שחיקה, אותו פרופסור, דוקטור מאורולוגיה, שאין לנו את המשכורת שלו, עם איש שחיקה כזאת, אני עוד 10 שנים רץ החוצה, כמו שכל הרופאים פה רצים החוצה. אין לי לאן ללכת. אני רוצה להישאר פה. אני רוצה לטפל באותו ילד שאין לו את הכסף. כמו אותו אחד שישלם לי 1,000 שקל בחוץ. אני רוצה לטפל בשניהם אותו דבר. זאת הסיבה שבאתי לרפואה. לא באתי להרוויח את הכסף, באתי לטפל באנשים. וזה מה שאני רוצה לעשות. אנחנו לא רוצים איש שחיקה. אנחנו רוצים מהפכה. אנחנו רוצים שביום מן הימים אנחנו נוכל לעמוד פה ולהגיד, אני רופא, אני עובד פה בבית החולים שיבא, אני לא צריך לצאת החוצה. מי שרוצה עוד לצאת ולעבוד עד 12 בלילה, שיצא ויעשה מה שהוא רוצה. כל אחד והזה שלו. אני מעדיף ללכת הביתה לילדים שלי. אני קורא לכולכם להצטרף אלינו, לאחד שורות, לא לפחד, זה מה שיש לנו, אין לנו משהו אחר. תודה רבה.